היום נדבר על חוק פנסיית חובה לעצמאי. מה מטרת החוק? מי מחויב להפריש? כמה מחויב להפריש? מה קורה כאשר העסק נסגר? ומה יקרה כאשר העצמאי מחליט בכל זאת לא להפריש? אז נתחיל. מצב העצמאים בישראל 2017. כ-260 אלף עצמאים, מתוכם מעל 50% לא מפקידים לפנסיה. וגם מי שמפקיד, מפקיד מעט מדי. בנוסף, העצמאים סובלים מחוסר יציבות תעסוקתית, מהכנסות עונתיות, היעדר זכאות דמי אבטלה מביטוח לאומי, מפער בין הכנסה מבוטחת להכנסה בפועל. לכן, סוף סוף החליטה מדינת ישראל שהגיע הזמן לטפל בעצמאים. ואכן, החל מראשון לראשון 2017, כל העצמאים מחויבים לחסוך לפנסיה עם מגוון הטבות בעלות של 200 מיליון שקל לשנה. אז מי מחויב להפריש? כל עצמאי בין 21 עד גיל 60, או עסק שהוותק שלו מחצי שנה ומעלה. עצמאי שביום כניסת החוק הוא בין 55 ומעלה, פטור. הטבות הגלומות בחוק. הפחתה משמעותית בדמי הביטוח הלאומי לכ-90% מהעצמאים במדינת ישראל. ולמספרים, דמי הביטוח הלאומי בחלק שעד ה-60% מהשכר הממוצע במשק ירדו מ-6.72 ל-2.87. ועל החלק שמעל 60% מהשכר הממוצע במשק יעלו מ-11.23 ל-12.83. שורה תחתונה, מי שמרוויח 20 אלף שקל ברוטו ישלם פחות ביטוח לאומי, ומי שמרוויח מעל 20 אלף שקל ישלם מעט יותר. ובנוסף לזאת, יקבל העצמאי הטבה נוספת של 0.5% בהפקדה. ובנוסף לזאת, יקבל הגדלה של ההפקדה בקרן השתלמות. ההפקדה מחולקת לשני חלקים. על 50% מהשכר הממוצע במשק יופקדו 4.45%, ועל שכר מעל זה יופקדו 12.83. אחד הדברים החשובים ביותר שנעשו בחוק היא משיכת 33% מכל הכספים שנצברו לטובת העצמאי בקופות השונות גם מלפני 10 או 15 שנה. הכספים יימשכו כקצבה לאורך כ-3 חודשים. מה יקרה אם אני לא מפריש? כל עצמאי במדינת ישראל מגיש דוח למס הכנסה בסוף השנה. אם לדוגמה הייתי אמור להפריש כ-20 אלף שקלים, מס הכנסה לא יכיר לי פי 2 מההפרשה, דהיינו כ-40 אלף שקלים. ובנוסף לכך אקבל קנס של 500 שקלים. אז היה לי לעונג. שמי מאיר קדוש, משווק פנסיוני ומומחה לתנאים סוציאליים ובקי בכל הטבות המס מזה כ-30 שנה. לשאלות נוספות, אנא צרו עמנו קשר. אהבתם את הסרטון? עשו לנו לייק, שתפו אותו וירשמו לערוץ שחוסך לכם כסף. אז תודה ולהתראות.